וחזרנו, המדריך למי שמחנך, והיום ממש קו חם, איך לעבור את החופש הגדול בשלום. אנחנו אומרים שוב שלום לדוקטור ארני מרקוס, מנהל בית הספר הגפן ברמת גן וחבר הסתדרות המורים. ונגיד שלום גם לדוקטור טלי תאני הררי, מומחית להתנהגות צרכנים צעירים. בוקר טוב לך. ובוקר טוב לעורך דין גדעון פישר, יושב ראש ארגון ההורים הארצי. מי שאנחנו מאוד שמחים לארח כאן, כי יש לו גם 4 ילדים משלו. נכון. אז הוא על שני הכובעים ככה, על שתי הכיסאות יושב. קובי, בוא נעשה מעבר לפני הפרסומות, בעניין של הנושא של, כאן אנחנו מדברים על כסף, ונדבר מיד על דמי כיס וכל הדברים האלה. אבל הנושא של הטלפונים הסולולריים, ארני היה עדין, אבל הוא בעצם מספר על תופעה שהילדים גם מגיעים, גם משתמשים, זה מאבק בלתי פוסק, אבל יותר מזה, הוא אומר, ההורים מתקשרים כל הזמן, מה נשמע, מה קורה, מה איתך? יו"ר ועד ההורים החדש, שאני אומר לכם, הולך לעשות מהפכה פה בעניין הזה, סוף סוף. מה אתה אומר על הסיפור הזה? אני אומר שכמו כל דבר, זה מתחיל מהבית. הילד רואה אותך, ההורה, איך אתה נכנס הביתה? בדרך כלל תסתכלו על ההורים איך אנחנו נכנסים הביתה, עם הנייד באוזן, כי יש עוד איזו שיחה שלא הספקנו לעשות. הוא רואה אותך, מה הוא רואה? הדמות שמסתרת לו זה הנייד נכנס עם הבן אדם, אבא ואמא נכנסו, אבל הנייד נכנס קודם. הוא רואה שברגע שאתה מקבל שיחה, השיחה יותר חשובה מהשיחה שלך עם הילד. הנייד יותר חשוב מכל דבר. אין דוגמה אישית. אז הדוגמה האישית היא מאוד בעייתית. לכן אנחנו צריכים להקפיד, קודם כל לפני שאנחנו נכנסים הביתה, לשים את הנייד בכיס, ולא... עורך דין עשו כמוך אכן מיישם או רק... אני למדתי מאשתי היקרה ואני אימצתי. אבל דבר נוסף, אנחנו כן שולחים את הילדים הגדולים שלנו יותר אצלנו בבית, לבית הספר אצלנו, עם הנייד. אבל יש הנחיות מאוד ברורות. ילד לא פותח את הנייד, לא מדליק אותו, אלא בסוף הלימודים. 1. 2. אני רוצה פה אולי להגיד איזה משהו שקצת ננצל את ההזדמנות שיש לנו פה נציג מכובד של ארגון המורים. גם המורים צריכים להיות מאוד מאוד חדים בעניין הזה. מורה שרואה שילד מתקשר בנייד צריך להזהיר, להטריע את ההורה, ואז אני כהורה יודע שילד עושה מה שאני... אני לא יכול להשגיח עליו שהוא שם. גדעון, עזוב אותי, למה להטריע? למה שלא רואה אותו, מוציא אותו, יחרים לו אותו? כן, סליחה, הנינוק שיחרים לו, יזמין את ההורה למשרד, קח את זה, ודיר בלק, תשמע חמוד שלי, אנחנו כך וכך וכך, דבר עם הילד שלך, זאת אומרת, איזשהו שיתוף פעולה. אני איתך ב-101% עמוס, אני חושב שזה בדיוק מה שהחינוך המשותף שלנו צריך להביא. טלי, כמומחית בסאבג'קט מטר, מה את אומרת בנושא הזה? ותכף נעבור לדברים אחרים. אני לא חושבת שילד צריך בגילאים צעירים לקחת איתו טלפון. אני חושבת שבית הספר יש בו את כל מה שצריך לשעת חירום, והוא יכול לתת את המענה, יש שם מי שיכול לטפל ויכול ליצור קשר עם הבית. אני חושבת שהעולם שלנו כל כך עמוס בגירויים, אז 5 שעות בלי הגירויים האלה אני ברוך השם פתחתי כל איבר בגופי בבית ספר, ותמיד היה טלפון בחדר האחות שאפשר היה להתקשר לאמא שלי. ועדיין יש. ארני, שאלה. דיבר גדעון על דוגמה אישית. אני חייב לסגור את הנקודה הזאת. יכול להיות גם שחלק מציבור המורים לפעמים משתמש בנייד בזמנים לא ראויים? יכול להיות? קודם כל אני מקווה מאוד שלא. יכול להיות, אני מקווה שלא, אבל אני חושב עוד פעם שאם אנחנו נהפוך את זה לתרבות בית ספרית, שלא מביאים פלאפונים, או שמביאים פלאפונים, כמו שעמוס אמר פה, ומפקידים אותם בתחילת היום, לוקחים אותם בסוף היום, גם המורים יהיו חלק מהסיפור הזה. כשמדובר על תלבושת אחידה לתלמידים, אנחנו דואגים שגם מורים יבואו בלבוש הולם לבית הספר. כנ"ל בנושא הפלאפונים. חברים, תרשו לי לקדם אתכם. גמרנו, שימו את הטלפונים בצד, אבל זה משליך על דברים אחרים. וכותבת לנו ג'קי, או כותב לנו דרך אגב, ג'קי בפייסבוק שאלה, הוא לא יכול היה להתבטא בצורה יותר קיצונית. הוא אומר, הבן שלי מגלה חזירות בכל יציאה מהבית. הוא רוצה שיקנו לו, לא חסר לו שום דבר בבית, ובכל זאת, משתייה, אוכל, אבא תקנה לי, אמא תעשי לי, כל הזמן. חזירות, הוא משתמש במילה הזאת ממש. טלי, את מומחית בנושא. איך אנחנו עוצרים את החזירות הזאת? גורמים לילד להיות קצת יותר עיניו. וקחי אותנו אחורה. כן, איפה היה צריך להתחיל לפני שנפתור לו את המשבר שהגדיר אותו נכון? מה קורה בעצם להורה הישראלי בסיפור הזה? טוב, אז יש פה הרבה תשובות. הראשונה היא עוד פעם הנושא של דוגמה אישית, אבל זה עובד ככה, אין מה לעשות. אם הוא רואה את האבא משתולל שם בקניות או את האמא, זה כמובן משליך גם על מה שהוא רוצה.
אנחנו מודל חיקוי לילדים שלנו, לטוב ולרע, ואנחנו צריכים להבין את זה מגיל מאוד מאוד צעיר, שאנחנו הולכים את העגלה עם התינוק, ואנחנו בסופר או בקניון, ועושים קניות, זה לחלוטין נותן ומהווה דוגמה. זאת אומרת, כשההורה בסופר משווה בין האורז הזה לאורז ההוא, ואז בוחר אחד, לעומת ההורה שלוקח את היד וגורף פשוט לתוך העגלה. זה מסר. ככה הילדים לומדים איך צריך להתנהג. זה נכון לכל דבר שאנחנו עושים, וגם בהיבט הצרכני. אני חושבת שיש פתרון מאוד פשוט לילד הזה, אני לא יודעת בין כמה הוא, אבל אני מניחה שדמי כיס יכולים לעשות פה עבודה מאוד מאוד טובה. בואו באמת נדבר על דמי כיס. קודם כל, מבחינת עובדות, באנגליה למשל, 85-90% מהמשפחות, מההורים, גילאי כיתה ב' ג' ומעלה, העניין של דמי כיס הופך להיות חלק מתרבות החיים במשפחה. בארץ זה לא תפס. אצלנו תפס, הארנק שם, קח אותו, זה בסדר, ותני לו והדברים האלה. בואו קודם כל באמת נדבר, אם אנחנו מסכימים, ואני לפחות חושב שדמי כיס זה דבר פנטסטי, כי וואו, הוא מלמד כל כך הרבה דברים מעבר לשימוש בכסף. בואו נשאל קודם כל, מה באמת היתרונות בסיפור הזה, גדעון? אתה בעד דמי כיס? אני גדלתי בבית בלי דמי כיס. גם רעייתי דפנה, ואנחנו מלמדים את הילדים שלנו, מגדלים אותם בלי דמי כיס. יחד עם זאת, אני חושב שאתה צודק ב-101% עמוס, דרך הזהב, שביל הזהב, זה כן דמי כיס. אלא מאי? יש דבר אחד רק יותר טוב, אם תרשה לי. כן. אני מתנצל פה שאני חולק על הגדול מכולם, על הגורו. רק דבר אחד. אם יש לך את הסבלנות, ולא לכל הורה יש סבלנות, לעשות יותר מזה. הרי מה דמי כיס? דמי כיס מלמדים אותך את התכנון וכו'. מה אני עושה עם הילדים שלה? מה אנחנו עושים עם הילדים שלנו בבית? אנחנו אומרים להם, יש רוצה ויש צריך. מה שאתה צריך, אנחנו דואגים לך ממילא. ביגוד, אוכל וכו'. זה הצריך. יש את הרוצה. כולנו רוצים כל הזמן הרבה, וזה טוב. לרצות זה בריא, זה חלק מהלחיות. בואו רק נראה, בתוך הרצון, מה כן, איך כן, נכון. אז קודם כל, נראה אם אתם מסכימים אותו. אני חושב שדמי כיס מלמדים את הילד, אמרנו, לתכנן. הם למדים אותו להעריך מה שיש, כי תכף נראה, כשאם נגמר לי ואני לא מקבל מיד, אז הוא מתחיל להעריך. לדעת כמה עולה, הוא פתאום צריך להתחיל לחשב את הסיפור הזה, לעבוד ולקחת אחריות. אתה יודע, עכשיו, צרכנות ביקורתית, והוא לומד לחסוך. כלומר, אין סיבה בעולם לא להתחיל, את מסכים, סביב איזה גיל היית מתחילה זה אגב? אני חושבת שלקראת תחילת בית ספר יסודי, זה גיל שאפשר, הם כבר מתחילים להבין יותר טוב מבחינת ההתפתחות של הילד כצרכן את הכסף, הם עוד לא מבינים את המורכבות ואת הקשרים, וגם קשה להם מתמטית עדיין, אבל זה גיל שהם יכולים להבין שהנה יש להם כמה מטבעות, וזה כל מה שיש להם, ובוא נלך לקיוסק ונבחר, ואני בטוחה דרך אגב, שאם הוא הולך עם אמא ויש לו את הארנק של אמא, ואם הוא הולך לבד ויש לו את הארנק שלו, הבחירה תהיה שונה. לא, אז דמי כיס סוגיה יותר מורכבת, משום שצריך גם להחליט איך אנחנו גורמים לילד, למשל ללמוד, גם לבזבז את הכסף שלו בהיגיון, וגם לפעמים לחסוך, ולא רק לקחת את הכסף, לחסים בחזרזירון הזה ולהגיד, אוקיי, זה הכסף שלי, אף אחד לא נוגע, ועכשיו תקנה לי עוד פעם. פה יש הבדל בין לבזבז לבין להשקיע. אני מלמד את הילד שלי, שאם אנחנו קונים ספר, אנחנו לא מבזבזים כסף, אנחנו משקיעים. מה זאת אומרת להשקיע? כי אתה קונה את הספר, קונה ידע, לומד, מפתח את זה. אם אנחנו קונים ארטיק, אז אנחנו בזבזנו. למה? אחת התרטיק, זה במילא אנחנו יודעים שזה לא בריא, בזבזנו כסף. יש לבזבז כסף, יש להשקיע את הכסף. אנחנו נשים כאן פסיק, אנחנו נחזור בדיוק מהנקודה הזו ונמשיך לדבר על התנהגות צרכנים נכונה אצל הילדים שלכם. כשאנחנו חוזרים מיד, תוך כדי כך שאנחנו יוצאים לפעילות, ואתם יודעים, אולי צריך להחליט שלא קונים אותם בכסף. כשאני לא מספיק בבית, כשאני עושה את הדברים ואני אומר, וואלה, לך, קנה, יהיה בסדר, היצרי מצפון, אולי צריך להתחיל שם, כן? שנחזור מהפרסומות, אני אתן לכם עצות ספציפיות איך לארגן דמי כיס, כי כולנו הולכים לעבור לדמי כיס. אנחנו כבר חוזרים.